אני אתכבד להזמין את פרופסור יואב בנימיני שיציג את דוח ות"ת. מילים אחדות על יואב, שלדעתי בשלב זה מקהה את המסך שלא יראו שהוא מסמיק. פרופסור יואב בנימיני הוא פרופסור לסטטיסטיקה יישומית בחוג לסטטיסטיקה וחקר ביצועים, וחבר בבית הספר סגול למדעי המוח ומרכז ספרה לביו-אינפורמטיקה באוניברסיטת תל אביב. הוא כיהן כפרופסור אורח באוניברסיטאות ברקלי, סטנפורד, קולומביה ופנסילבניה. תחומי המחקר שלו הם עסקה לאחר בחירה ושמירה על שיעור תגליות שגויות במחקר והשפעותיהן על אדירות התוצאות במחקר. מילה אישית, השתמשתי בשיטות שלך לא פעם במאמרים שלי, יואב, תודה רבה. הוא עוסק במתודולוגיות ניתוח נתונים וקריאת מידע בתחומי מחקר רבים, ביוסטטיסטיקה, ביואינפורמטיקה, התנהגות בעלי חיים, גיאוגרפיה, מטאורולוגיה, חקר המוח ומדע רפואי, הדגמה לחשיבות הרבה של מדעי הנתונים בכל התחומים אשר האקדמיה והחיים עוסקים בהם. פרופסור בנימיני הוא חתן פרס ישראל, זוכה פרס פירסון בסטטיסטיקה, חבר האקדמיה הישראלית למדעים וחבר האקדמיה האמריקאית למדעים. יואב, הפודיום הוא שלך. תודה רבה. אני שמח להציג את הדוח הזה, שבעצם קדם לדוח שיונתן דיבר עליו, ומבחינתי הכין את הקרקע למה שקרה לאחר מכן. לכן שמחתי להשתתף גם בדוח השני. כשפנתה אליי פרופסור יפה זיברשץ עם נעמי בק והציעו לי להצטרף לוועדה שעוסקת בנושא ביג דאטה ומדעי הנתונים, ושמחתי, קודם כל שמחתי, כי יחד עם ההצעה הזאת בשטר התחייבות על 150 מיליון שקל של השקעה בתחום שהיה לי חשוב מאוד. אבל יחד עם זאת, היו לי שתי בקשות או שאלות. האחת היא לגבי הנושא ביג דאטה ודאטה סיינס. אני עסקתי בניתוח נתונים החל מזה שהייתי תלמיד של טוקי, ג'ון טוקי, שייסד את התחום של אקספלורטורי דאטה אנליסיס, שהמיוחד בו שהוא העמיד את הנתונים במרכז הנושא, לא את הניתוח שלהם, את המתודולוגיות וכן זה, אלא את הנתונים במרכז. ולאחר מכן ראיתי את הפעילות המקבילה במדעי המחשב, שנקרא Machine Learning, ששוב העמידה את הנתונים במרכז הפעילות במדעי המחשב. כאן אתם רואים את השכיחות של המילה Big Data בתקופה הנידונה, מ-2014, עד המועד שבו החליטה ות"ת להשקיע בתחום, וכאן אתם רואים את ה-Data Science הולך ומטפס, ו... Machine Learning היה נמוך. לאחר מכן הגיע הנושא של Data Mining, קריאת מידע, והפך להיות הנושא הפופולרי ביותר, אנחנו רואים אותו פה הולך ויורד, ולאחר מכן אני כבר ראיתי את, היה חוכמת ההמונים, והיה Artificial Intelligence, בינה מלאכותית, וכל אלה מחליפים ומשנים את המקום שלהם, ובעצם, כמו שאתם רואים, בזמן שהוועדה התחילה לעבוד, המצב היה כבר שונה, ומה שאתם רואים כאן זה כיצד הדברים השתנו. נושא שני שהיה חשוב לי, שמאחר והנושא של מדעי הנתונים מוכתב מלמעלה, לשמחתי, הפעילות תבוא מלמטה למעלה, bottom up. ויפה לא רק הסכימה, אלא אמרה אני מצטרפת לוועדה. כך התחלנו את עבודתנו, כאשר לאור זאת החתימה, התחימה המדעית של תחומי המחקר מדעי הנתונים היה נושא חשוב, מיפוי אפיון ותעדוף הצרכים המחקריים, סיוע באפיון ומצאת שותפים, גיבוש המתווה התקציבי, המלצה על מנגנוני יישום וליווי בשלבי היישום של התוכנית. כל אלה היו המטרות שעמדו בפנינו,
התגייסה קבוצה מאוד נכבדה של חוקרים מרכזיים בתחום, מאוניברסיטאות שונות, מוסדות מחקר, וממקצועות תתי תחומים שונים שעוסקים במדעי הנתונים. והתגייסו למלאכה במהירות רבה, כי ידענו שהתחום חם והתרומה שלנו היא חשובה. כמו שאמרתי, אחת הבעיות הראשונות היה לנסח את התחום, האם זה מדעי הנתונים כמכלול, תחום ידע בינתחומי, כמו שנוהגים להציג אותו כחיתוך של סטטיסטיקה, מדעי המחשב, תחום הידע שבפנים זה דאטה סיינס, האם זה משהו בינתחומי, או האם זה תחום ידע נפרד, תחום ידע שהולך ומתגבש ונהיה נפרד. מהם הנושאים הכלולים ואיך נארגן אותם, לפי דיסציפלינות, לפי אלגוריתמים, לפי חשיבות. בקיצור, ישבנו ישיבה, נכשלנו קשות, עזבנו את ההגדרות והתחלנו לעבוד. עבודת הוועדה עד להגשת תוך ראשון נמשכה מיוני 2018 עד נובמבר 2018. נפגשנו עם גורמים רבים בתעשייה, בממשל, בצבא, עם סגל צעיר, רוכזה ביעילות, בחוכמה ובנחישות על ידי דוקטור נעמי בק וצוותה בוות"ת, ונעזרנו בפרופסור יורם זינגר, שהיושב ראש ועדות השיפוט. הקורונה שציגנו אותנו השנה האחרונה, אפשרה לי לשנות קצת מהתוכנית המקורית שלי על מה לדבר, וכן להדגיש קצת תשומת לב למה הגדרנו כתחומי הליבה של המחקר במדעי הנתונים. עשינו זאת לפי מחזור החיים של הנתונים, ברגע שגמרנו את העבודה והתיישבנו לעשות את זה, הדברים נפלו למקום וכל דבר הסתדר. ואני רוצה לתת קודם כל מספר דוגמאות. שיטות לאיסוף נתונים על ידי ניסויים. כן, ניסוי פייזר בחיסון שהיה רנדומי מבוקר על 60,000 איש, זה דוגמה לניסוי עצום בגודלו שהביא לנו את התוצאות המקוות. איסוף נתונים על ידי דגימה, מחקרים סרולוגיים שנעשו בבני ברק, היו שני מחקרים, אחד נעשה על אנשים שהגיעו למרפאות ונלקחו מהם דם לבדיקה הסרולוגית, ואחד נעשה על ידי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה בדגימה אקראית. קריאה של נתונים, מחקר האפקטיביות של חיסון מעשית שנעשה על ידי קופת חולים הכללית, היא דוגמה לשימוש בקריאה, כי פה לקחו 500,000 נתונים ממאגרי הנתונים של קופת החולים, וישבו את אלה שהתחסנו עם אלה שלא התחסנו. הבעיה של הנגשת נתונים התבררה כבעיה המרכזית בתחילת המגפה, כמו שצעק כל יועץ שדיברו איתו בטלוויזיה, תנו לנו נתונים, אחרת אנחנו עיוורים. הצרה היא שכולם הכירו בזה, ואז הכניסו את הצבא. ברגע שנכנס הצבא לעשות את זה, אז היו כבר נתונים, אבל אף אחד לא יכול לגשת אליהם, חוץ מהצבא. ולאט לאט אפילו אנשים במערכת הבריאות, היו להם קשיים להגיע אל הנתונים, כי זה הפך להיות סודי. אז היו לנו נתוני עתק, אבל הם היו סודיים. עוד בליבה זה מתודולוגיות ניתוח נתונים, כמו רשתות עצביות, למידת מכונה, למידה עמוקה, שזה השיטות שמשמשות איכון שרשרות, הדבקה על ידי השבק, למידה על ידי חיזוקים ובקרה מסתגלת, למידה סטטיסטית והעסקה סטטיסטית, מה שבעצם נותנת לנו את המסקנות ואת אי הוודאות על האפקטיביות החיסון מניסוי פייזר. וכל זאת על מנת לבנות אלגוריתמים ומודלים למיון ולחיזוי. כן? חיזוי מספר המושפזים ומספר החולים קשה באופן יומי, מספר קדימה, ימים קדימה, הוכח ככלי ניהול מרכזי בעת המגפה. והביא להחלטות שאפשר לקחת אותם מספר ימים לפני שאנחנו מגיעים לאי ספיקה במערכת הבריאות. ויזואליזציה של נתונים כדרך ליצירת הנגשתה של ידע אומץ אחרי כמעט חצי שנה, ובאמצעות הדשבורד או הבקרה שבו מוצגים גרפים בצורה ויזואלית הנתונים, כולל נתונים מורכבים מאוד. אם תסתכלו בפינה הימנית, מקדם ההדבקה R הוא תוצאה של מודל סטוכסטי מורכב, אבל בסופו של דבר אפשר להבין אותו, אם R שווה לאחד גדול מאחד וקטן אחד, ואפשר לראות כיצד הוא משתנה באופן ויזואלי לכל אחד, והוא לא צריך להבין בתהליכים סטוכסטיים,
על מנת להתרשם מכך. לבסוף התייחסות לנתונים מיוחדים, כמו ניתוח תמונות וראייה ממוחשבת, עיבוד שפה טבעית, דיבור ושמיעה, ניתוח רשתות, מה ששימש חוקרים לזיהוי צמתים שמועדים להדבקה, נתונים אורכיים שבהם עוקבים אחרי מאומתים ומבינים את הסיכויים למעבר לאשפוז, החמרה ותמותה, מחקר שנעשה על ידי הרן סגל, שדבר פה מלכה גורפיין ואורי שליט, ונתונים איטיים ומרחביים, שזה בסך הכל נתונים מרחביים, זה מפת הרמזור שמופיעה עם נתונים מרחביים של הערים השונות, והסדרה האיטית החשובה ביותר אולי, שבה אנחנו רואים את ההתפתחות מהתחלת המגפה ועד לימינו אנו, ושמים לב שאם אנחנו מסתכלים רק על החלק הזה ורואים את הירידה הניכרת, אז ירידות כאלה כבר היו, ואיפה אנחנו נמצאים בהשוואה לדברים שאנחנו רואים. אין ספק שהחשיבות של הדברים האלה היא עצומה, וכל זאת תוך התייחסות לבתים אתיים ביחס לפרט, כמו פרטיות וחיסיון, עברת נתוני החולים לפייזר הייתה דוגמה כזאת, וכעת עברת נתוני מתחסנים לרשויות המקומיות, שגם היא מעוררת דיון עמוק בנושאים האלה. אני רוצה להדגיש שלמידה עמוקה, התפתחות עצומה שקרתה בלמידה עמוקה, והביאה לשיפורים ולשינוי מהותי בניתוח תמונות, ראייה ממוחשבת, עיבוד שפה טבעית, דיבור ושמיעה, כל אלה הם מרכיבים מרכזיים בהתפתחות בבינה מלאכותית, הם מזוהים עם בינה מלאכותית. לכן לא פלא שכאשר אנחנו מסתכלים על חברות סטארט-אפים שמתגאות בזה שהן עוסקות ב-artificial intelligence, בינה מלאכותית, כ-80% מהם הם data-driven, בעצם משתמשים באלגוריתמים של מדע הנתונים על מנת להשיג את מטרתם. תחומי המעטפת של המחקר מדעי הנתונים הם בינה מלאכותית החלק שלא מכוסה בתחומי הבא, אופטימיזציה, חקר ביצועים, תורת המשחקים וכן הלאה, וכן מקצועות כמו ביואינפורמטיקה, אקונומטריקה, פסיכומטריקה ורפואה דיגיטלית ומותאמת אישית, שבהם תפקיד החלק של הנתונים והמדידה הוא מרכזי. לפני התחלת הפעילות שלנו עשינו סקר עומק על העיסוק של החוקרים מדעי הנתונים, הצלחנו לזהות את הקבוצה שעוסקת בחוקרים מליבת התחום, שהם החוקרים שמרבית זמנם עוסקים במדעי הנתונים, אלה שהם חוקרים מהמעטפת, ב-50% מזמנם ומעלה עוסקים בזה, וכל האלה שהם מעורבים במדעי הנתונים, בסך הכל כ-700 אנשים עוסקים בתחום, רק כ-160 מתוכם הם חוקרים מליבת התחום. המוסדות השונים כמובן שונים בהרבה, יש לנו מאוניברסיטת תל אביב עם 165 איש, עד האוניברסיטה הפתוחה עם 13 אנשים, אבל שימו לב שאחוז העוסקים מתוכם בקור, בליבת התחום, הוא פחות או יותר בין 20% ל-30%, זהה בכולם. אני רוצה להדגיש מספר נקודות שהשפיעו אחר כך על ההחלטות שלנו. אחת היא שבאקדמיה הישראלית יש איים של מצוינות ונראות מלאומית גבוהה, אבל בשנים האחרונות יש דריכה במקום, כאשר האחרים, המדינות אחרות, מתקדמות ומשקיעות הרבה מאמצים. שליש מהחוקרים מעורב בשיתופי פעולה מחוץ לאקדמיה, ומבין חוקרי הליבה כמעט חצי מעורבים בשיתופי פעולה, ובטכניון למשל 80%. זה החיוב הוא רב בכך, אבל יש בכך גם סכנה. הסכנה היא בהעתקת מרכז הפעילות של החוקרים אל מחוץ לאקדמיה והשתקנות מחוץ לה. במה מעורבים חוקרי הליבה? בחברות הגדולות, IBM, אינטל, גוגל וכן הלאה. הנקודה שזיהינו היא שמעט מאוד, שימו לב לה, לחלק שמסומן פה באדום, מעט מאוד עוסקים בסקטור הציבורי. נקודה אחרונה, מספר הסטודנטים במדעי הנתונים, בליבת מדעי הנתונים, הוא די גדול, בסך הכל כ-900 איש,
אבל יחס הסטודנטים לחבר סגל הוא גבוה בצורה לא רגילה. אנחנו מדברים על אוניברסיטת בן גוריון עם 9, כאשר יש שם יש סגל עם 17 אנשי מונחים לדוקטורט. זה מעיד על עוצם הבעיה בתחום הזה. אוקיי. מה היו המסקנות שלנו? קודם כל תחום הגבולות, כמו שציירתי, ליבה ומעטפת, גיבוש חזון, שזה קידום המדע ויכולותיה המחקריות של האקדמיה במדינת ישראל, הן בליבה והן במעטפת, קידום שיתופי פעולה בתוך תחומי הליבה, על מנת לאפשר התפתחות לדיסציפלינה עצמאית. אנחנו לא גיבשנו דעה אם זה טוב או לא טוב, אבל אנחנו רוצים לתת לזה סיכוי, תוך גיבוש מסה קריטית שתאפשר הובלה בינלאומית בכיוונים חדשים, והנחת תשתית לשיתופי פעולה עם חוקרים מדיסציפלינות שונות, עם הרבה סיכון. אני אציין, פה יש את כל ההמלצות, אני אציין רק פה ושם, סטודנטים, הרחבת מספר הסטודנטים לתארים מתקדמים בתואר ראשון, וכמו שציין יונתן, הרחבת הפוטנציאל של תלמידים בוגרי תואר ראשון, כלומר, מי שלומד סטטיסטיקה, מתמטיקה, ולא מדעי הנתונים, מדעי המחשב, פיזיקה וכן הלאה, ניתן לו מספיק הכשרה שלתואר שני יוכל לעבור לתחום. והרחבת ההכשרה בנוסף לזה, עידוד מחקר אינדיסציפלינרי בין השאר, כי אנחנו רואים בזה הזדמנות לנושאי מחקר חדשים בליבת מדעי הנתונים, ושתף עם התעשייה ומוסדות ציבור. גישה מערכתית להגדלת הסגל, עם סגל צעיר, עם שימור על האוניברסיטה כמרכז פעילות, ונתנו דרכים לעשות את זה, עידוד פוסט-דוק בחול לתלמידים מוכשרים מתוך תקווה שיחזרו אלינו, וזאת תוך זיהוי מרכזי מחקר מתכללים בכל מוסד ככלי עיקרי. עסקנו גם בתשתיות חישוביות למחקר עבורה, מתוכם אני רוצה להדגיש את החשיבות של השימוש בכלים מבוססי ענן להוראה וזיהוי פתרונות בעלות נמוכה כבר בתואר הראשון. אם כך, המטרות של מרכזי המחקר במוסדות הם המחקר האיכותי בתחומי הליבה, שיתופי פעולה בין תחומי הליבה, הרחבת היכולות של מדענים מחוץ לליבה ותמיכה בשיתופי פעולה בין תחומיים. עידוד ושיתוף של עידוד ותמיכה בשיתוף עם גורמי ציבור ותעשייה. ודרשנו שכל הסעיפים האלה, 2, 3 ו-4, יבואו את מחצית התקציב של מרכזי המחקר. חוץ מזה, תמיכה טכנית, וכמו שיונתן ציין, תמיכה בהוראה, בהשקת קורסים, לא בהוראה על בסיס קבוע, אלא בהשקת קורסים חדשים, ובאיסוף וארגון בסיסי נתונים מונגשים. סך הכל התקציב, כמו שציינתי, 150 מיליון ש"ח, בנוסף לזה עוד מאצ'ינג של 20% מהאוניברסיטאות, 120 מיליון שקל למרכזי המחקר, כאשר החלק כמחצית על עמידה בתנאי סף תחרותיים, לא כולם קיבלו את זה, וכמחצית חלוקה על בסיס תחרותי, מרכז שיתופי על מתכנה, תוכנית למענקי מחקר באקדמיה הלאומית, תוכנית למלגות לדוקטורט ולבטר דוקטורטים, ותמיכה בתשתית ענן למחקר והוראה באוניברסיטאות. איפה אנחנו עומדים היום? באמצע 2019 הוקמו ונתמכו 7 מרכזי מחקר מתכללים למדעי הנתונים ובינה מלאכותית, כולם בפעילות למרות הקורונה. הצעות לשלב התחרותי הוגשו בסוף אוקטובר 2020, השיפוט על ידי ועדה בינלאומית, זינגר, קנדס ומלאט, היה מתוכנן להסתיים בפברואר, הסתיים עד פסח. ישראל דאטה סיינס אינישטיב הוקם, בראשו פול פייגין, מחזור ראשון של מלגות לדוקטורות גבוהות ולפוסט-דוק הופעל בשנים בשיפוט, והקול הקורא של הקרן הלאומית, המשלבים מדעי הנתונים ועומד תנאי החברה, תוך שימוש בבסיסי נתונים ציבוריים, יצא בתש"פ ונמצא בשיפוט. אם כך, מה שאני רוצה לסכם זה שהפעילות במדעי הנתונים הוא עצמה בעקבות יוזמת ות"ת. עד כמה הוא עצמה? נצטרך לדעת, הוקמה ועדת מעקב בשיתוף מדענים בינלאומיים וישראלים, ובעוד שנה נעריך את ההישגים ונראה כיצד לנוע ולשנות, או שהכל הולך בצורה טובה. מה חסר? כמו תמיד, תקציב נוסף, במיוחד למלגות לתמיכה בדוקטורנטים ופוסט-דוקטורנטים,
שמתחרה במה שהתעשייה האחרונה הוציאה, תמיכה בגיוס סגל צעיר והמשך תמיכה תחרותית במרכזי המחקר. לשמחתנו ואתה תלם בתשתיות מחקר בתחום האינטליגנציה החישובית ומדעי הנתונים בראשות דוקטור אורנה ברי שפעלה השנה, ממליצה להשקיע משאבים נוספים בהשגות מטרות אלה באקדמיה, עם דגש מיוחד על אינטליגנציה מלאכותית והתחומים במדעי הנתונים שעוסקים בכך, וזאת בנוסף להשקעה מסיבית במחשוב על ברמה הלאומית ובקידום עיבוד שפה טבעית עבור העברית. זה אחד שאנחנו עומדים, ואני מאוד שמח שניתנה לי ההזדמנות להשתתף גם בוועדה הבאה. אני מאוד מקווה שאני אוכל להשתתף גם בוועדה השלישית שתדון בנושא של מדעי הנתונים בבית הספר התיכון ובחטיבת הביניים. אני חושב שזה דבר הכרחי. תודה. תודה רבה יואב על הצגה מדויקת ומרתקת.